כשגבר נשוי נוסע הביתה אחרי 12 בלילה, סימן שהוא... מאוד עסוק. עוד פעם, את שורפת לי את הכסף שלי על הסמים שלך? כשאתה הולך לאיבוד ומנסה למצוא את הדרך, לאיזה אמצעים תשתמש? אם מחפשים אותו מספיק פעמים, אז הצבע נשחק, יורד, מתקלף. מי עשה לך את זה? סתם תאונת עבודה. כל זה שלך?